כן, יש לנו פה את חיים צפדיה הצדיק שלנו, איש מאוד יקר. הוא לפני שנה וחצי הכיר את הארגון, והוא פה בפנמה, הוא רוצה לספר לכם איך הוא התחזק, מה השתנה לו בחיים. תספר לנו. היה לי חיים של בעזרה למטלה, ואפשר להגיד שמאז שהתחתנתי, שבגלל הרב כבר רציתי להתחתן מאוד מהר, כדי לא לעשות את זה יותר. ומאז שהתחתנתי זה נגמר, וכל החיים, כל המזל החליף לטוב. וכל יום, כבר זרע לבטלה זה כבר לא נמצא כבר בראש שלי. זה התחיל? מה זה התחלת לשמור? קודם כל התחלתי לשמור את אבי. 40 יום. ושמרתי על זה, וזה המשיך, ועד שהתחתנו ברוך השם. והיום אני מאוד מבסוט, וזה כבר לא נמצא בתוך הדברים שאני רוצה לעשות, לא חושב על זה, אין לי את היצר הרע, ברוך השם. על מה שזה, ההתחלה זה הכי קשה. אחרי זה כבר יותר קל. וזהו, עכשיו החיים זה דברים אחרים, וחושבים על דברים אחרים רק לטוב ורק תורה. מה אתה מציע לאנשים שצפים? קודם כל להתחתן. קודם כל למצוא את ה... לשמור קודם. קודם כל לשמור, אחרי זה למצוא את הזיווג שלהם, ובעזרת השם להתחתן. אקשן, יופי. אנחנו פה בפנמה סיטי, בחנות של אור ישראל, שהוא פה את הצדיק שלנו, ליאון ישראל. הוא רוצה לספר לכם, דקה וחצי בדיוק, מה קרה לו מפנמה לקולון. בכבוד. אני הייתי בא מפנמה לקולון בנסיעה של 45 דקות. ואני שומע את השיעור של הרב, ואני מרגיש, באמת, התחלתי לבכות מהרגשות ומה שהרב מדבר. עכשיו אני, הרב הגיע ואני אמרתי לו, רב, אתה לא יודע כמה אני בכיתי בטיסה הזאת, כמה אני התרגשתי ממה שהרב מדבר, ואני רוצה להגיד לכם, שזה באמת נכנס לי ללב. או, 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 או,